כבוד השר, כידוע לך בעשור האחרון אילת קיבלה פעמיים את פרס החינוך ומדורגת במקום השישי בארץ בהשקעה פר תלמיד. כשר החינוך לשעבר, מה לדעתך הוא הגורם לנתונים המצוינים האלו? תראה, קודם כל זה מאמץ יש לו הרבה שותפים. קודם כל אנשי החינוך בשטח, המנהלים, המורים, ודאי הרשות המקומית. ראש העיר הנוכחי הוא ראש עיר שמאוד אכפת לו מחינוך, ועבדתי מולו וראיתי את ההתלהבות של החינוך. הוא גם בא מתחום החינוך, וכמובן גם משרד החינוך כשותף, ומשרד החינוך ומחוז הדרום שמשקיעים הרבה בעיר אילת ורואים בחשיבות של העיר אילת ברמה הלאומית גם. בסך הכל אני מאחל לעיר אילת שתמשיך לדחוף את החינוך, כי החינוך זה עתיד, ומתן הכלים לילדים לעתיד שלהם, לעתיד של העיר ולעתיד של המדינה. ואם כבר יכולים, כבוד השר, רק לסיום, מה אתה מאחל לאילת ככה ב5 השנים הבאות? שתשגשג מבחינה כלכלית, שתתפתח. יש הרבה כיווני התפתחות אפשריים, כולל בתחום האקדמי, כולל בתחומים אחרים, ושנראה אותה עיר חזקה כראוי לשער הדרומי של המדינה, ואני חושב שיש אפשרות לעשות את זה. וכמובן אני לא יכול בלי, למרות שאני לא שר החינוך כבר, תמשיך להשקיע בחינוך. תודה רבה, כבוד השר.